כשהתחיל לו הניווט, ישר שכחתי את האזימות, וכמה עליות עדיף למות. חפש נון צדיקים פנס ונעזר בגוגל מאפס, מוציא עוד ג'וקולוק מהמכנס. התברבתי על הבתים, על האיסטור, התברבתי. חפק, כאן, חווה חמש, קפל. אני מבורבר, שוב, כמו טיפש. ויש פה חבורת כלבים בדואים שרודפים אחריי. אני רשאי לתת אש. אש! הם מתקרבים אליי מהר, אני מסנבר, זה לא עוזר. ואיך אני עובד עד הדבר? הסתבכתי על הבכתי, על ההיסטור התברבתי. התיק לא כבר כבד עליי, רק ושואל עד מתי. הניווטים הרסו לי את חיי. פתאום אני רואה חייל שממלמל, מדבר שטויות, מכת חום קיבל, עולה בקשב שדחוף דחוף דחוף צריך אופן. אך הפק הגיע, אותנו הושיע, לנו סוף הוא הגיע.